פרק י"ז. ויהי אברהם בן 90 שנה ותשע שנים, וירא אדוני אל אברהם, ויאמר אליו, אני אל שדי, התהלך לפני, והיה תמים. ואתנה וריתי ביני וביניך, וארבה אותך במאוד מאוד. ויפול אברהם על פניו, וידבר איתו אלוהים לאמור, אני הנה וריתי איתך, והיית לאב המון גויים, ולא יקרא עוד את שמך אברהם, והיה שמך אברהם, כי אב המון גויים נתתיך, והפריתי אותך במאוד מאוד, ונתתיך לגויים, ומלכים ממך יצאו. והקימותי את בריתי ביני וביניך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך. ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם, והייתי להם לאלוהים. ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם, זאת בריתי אשר תשמרו, ביני וביניכם, ובין זרעך אחריך, המול לכם כל זכר. ונמלתם את בשר עורלתכם, והיה לאור ברית ביני וביניכם. ובין שמונת ימים ימול לכם כל זכר לדורותיכם, יליד בית ומקנת כסף מכל בן נכר, אשר לא מזרעך הוא. ימול ימול יליד ביתך, ומקנת כספיך, והייתה וריתי בבשרכם לברית עולם. וערל זכר אשר לא ימול, את בשר עורלתו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, את בריתי הפר. ויאמר אלוהים אל אברהם, שרי אשתך לא תקרא את שמה שרי, כי שרה שמה. וברכתי אותה, וגם נתתי ממנה לך בן, וברכתיה, והייתה לגויים. מלכי עמים ממנה יהיו. ויפול אברהם על פניו ויצחק, ויאמר בלבו, הלבן 100 שנה ייוולד, ואם שרה הבת 90 שנה תלד. ויאמר אברהם אל האלוהים, לו ישמעאל יחיה לפניך. ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן, וקראת את שמו יצחק. והקימותי את בריתי איתו לברית עולם לזרעו אחריו. ולישמעאל שמעתיך, הנה ברכתי אותו, והפריתי אותו, והרביתי אותו במאוד מאוד, 12 נשיאים יוליד, ונתתיו לגוי גדול. ואת בריתי אקים את יצחק, אשר תלד לך שרה למועד הזה, בשנה האחרת, ויכל לדבר איתו, ויעל אלוהים מעל אברהם. ויקח אברהם את ישמעאל בנו, ואת כל ילידי ביתו, ואת כל מקנת כספו, כל זכר באנשי בית אברהם, וימול את בשר עורלתם, בעצם היום הזה, כאשר דיבר איתו אלוהים. ואברהם בן 99 שנה, בהימולו בשר עורלתו. וישמעאל בנו בן 13 שנה, בהימולו את בשר עורלתו. בעצם היום הזה, נימול אברהם וישמעאל בנו, וכל אנשי ביתו יליד בית, ומקנת כסף מאת בן נכר נימולו איתו.